שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו, באמת מפגשונית הפעם, שיהיה לכם כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר. בימים כתיקונן הייתי אומר, בעיקר בהצלחה בבחינה, לא, בעיקר שיהיה לכולנו טוב במדינה הזו, זה נכון, גם שיהיה בהצלחה בבחינה, זה לחלוטין, לא מזיק, אני מסכים. לי קוראים שי צבן, ואנחנו במפגש ההכנה הקצרצר הזה, שיותר מיועד להתנהל בפורמט של שעת קבלה המונית שכזו, רוצים לתת כל מיני דגשים לישורת האחרונה לקראת הבחינה. איזה סגנון של שאלות יש, איך הייתי ממליץ ללמוד תוך כדי תעדופים שונים בהתאם להיקף הזמן הפנוי עומד לרשותכם וכן הלאה. להשיב לשאלות ולהתלבטויות נוספות, ובכלל, כמובן תוך כדי, אם תיווצר אינטראקציה ויעלו שאלות בתהליך הדיון, אז מצוין. עכשיו, למרות שאנחנו הרבה יותר סטודנטים ממה שחשבתי, מחוברים כרגע 37, שיחסית לשעה וכולי, זה מדהים כאילו לכמות שהצלחתם להתגייס, אז תודה רבה, מעיד על זה שאכפת לכם וזה טוב. אבל מעבר לזה, למרות מספר המשתתפים הלא מבוטל בכלל, אני מאוד אשמח שגם אם אני אומר דברים שהם או מהירים מדי, או לא מספיק ברורים, או מעוררים אסוציאציות של דילמה, אז הצייפו אותם. מומלץ מאוד בצ'אט, דרך אגב, אני משתדל לעקוב אחריו, וזה עוזר כשיש המון, המון. כשיש כמות מכובדת של סטודנטים, לא ככה להשתלב לי ברצף המחשבתי, ולאחרים ברצף ההקשבה, אבל אם מסיבה זו או אחרת אתם גם רוצים בקולכם מערב, או שנתתי הפסקת לגימה, אני קורא לזה, אז אפשר בהחלט גם בקולכם, וזה אפילו יותר טוב. אז הכל תלוי בדינמיקה ובכמה שאלות תעלנה. אנחנו נתחיל מזה, נתחיל מהדיון, נתחיל מתהליך ההכנה, נתחיל עם מה שצריך ברמת המנהלות, ועם זה נמשיך. עכשיו אני רוצה קודם כל להתחיל דווקא עם מנהלה שהיא לא קשורה אולי למה שאמרתי, אבל אתמול אני העליתי לגבי ההודעה, וזו המנהלה ההיסטרית הקשורה למטלה 16. עכשיו אני האמת לא הסתכלתי עדיין על סטטיסטיקת הגשת מטלה 16 המעודכנת, ובסופו של יום יש עד מוצאי שבת, בחצות למטלה 16, אבל אלא אם כן אתם נמנים על האוכלוסיות הזכאיות לפתור מחובת הגשת המטלות, אני רוצה להדגיש עוד פעם אחת, מטלה 16 היא מטלת חובה. זה אומר, ואני אומר את זה בזהירות רבה, זה אומר את זה כמו חבר, לא כמו, וואו, איזה איש אקדמיה קלוקל התש העקרוני, שעדיף להגיש את מטלה 16 לא מושלמת, מאשר להיקלע לתרחיש שבו לא תגישו אותה בזמן, היא לא תתקבל, אין דחיות, כי אני חייב לפרסם פתרון לטובתכם, כדי שתוכלו להתרשם ממנו לפני הבחינה, ובאופן כזה תגררו מטלת השלמה לסמסטר הבא. זה מזעזע, בסדר? זה מבחינתי תרחיש שמה זה מזעזע? שלא נדע. יש דברים יותר מזעזעים היום. אבל אם אני לרגע בהדחקה מלאה למה שקורה שם בחוץ בחיים עצמם, זה לא מצב שאני רוצה. אז סבבה, אז אני אפסיד כמה נקודות, כי יכולתי לעשות עוד השוואה, או הנחתי הנחת פתרון שהמנחה שלי או שי, לא סיפקו הסבר מספיק מפורט לגביה במפגש וכולי. בסדר. כל המשקל של המטלה, וזה אפילו לא ציון, זה משקל, הוא שמונה נקודות למיטב זיכרוני. זאת אומרת, שאם אתה תקבל במטלה 70, ציון מאוד נמוך, אז איבדת פוטנציאלית, לדעתי, בצורה מעוגלת, 5.6 מתוך 8, קיבלת, איבדת שתי נקודות בציון הסופי של הקורס. לא אומר, תשתדלו לעשות בסדר, הבדיקה היא גם לא בדיקה מאוד אגרסיבית, הכל טוב, אבל אתם מבינים את הכוונה שלי? שלא יהיה מצב, וגם במבחן, אגב, זה אסטרטגיה נכונה לחיים, שלא יהיה מצב גם במבחן, זה אותו רעיון, שאני מתעכב על שאלה אמריקאית מסוימת, שהניסוח שלה סבוך בעיניי, והמענה שנתן המרצה במסגרת השאלות, תכף נראה איך עושים את זה, הוא לא עזר לי, מה זה, איזה מנחה נקניק, שזה לא יגרום לנו להיתעכב ולהתבחבש באופן שישפיע עם השלכה שלילית יותר משמעותית. זה הכיוון. אם כבר הגשתם את המטלה או שאתם לקראת סיומה, הכל בסדר. אם עוד לא התחלתם, השתדלו לפנות שעות בודדות, מתישהו במוצא שאני לא אוהב להגיד לאנשים לעבוד בשבת, כדי להגיש את המטלה לפי ההסברים המקבילים במחברת, כמה שיותר קרוב, ואני אומר בזהירות רבה, הלוואי וכולם עשו ועושים עבודה מעולה שם, אבל בצוק העתים גם עבודה שהיא מספקת, זה בסדר, חבל לגרור לסמסטר הבא את המועד שבו תשלימו את הקורס, רק בגלל העניין הזה, בהקשר הזה. כי שוב אני אומר, מי שלא מגיש את 16, לא נפסל לו הקורס חס וחלילה. אבל הואיל ואני מפרסם פתרון, הוא צריך לפתור מטלה חלופית. מטלה חלופית היא של הסמסטר הבא. מטלה של הסמסטר הבא תיבדק ביולי. שיהיה לכם בהצלחה אם לחכות לציון סופי בקורס עד יולי. אם אתם לא רוצים את זה, זה הכיוון. יופי. עכשיו, with that in mind, נלגום רגע, אם במקרה אמרתי את זה מהר מדי ולא ברור, אבל 16, מוצש, חשוב. 16, מוצש, חשוב. Okay. אחרי ששמנו את מטלה 16, ככה on the table, הגיע הזמן לדבר על הבחינה, שזה הדבר המרכזי יותר. כי בעוד שבמטלה 16 אפשר לכתוב אותה רק בצורה מספקת, בינינו, יניב, שי, אתה בעצם אומר לנו לחרטט משהו, לחרטט משהו, נכון? לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה, זה אתה אמרת, יניב. זה אתה אמרת, אני, לא יצא ממני המילה לחרטט משהו בחיים. במבחן צריך להיות סופר חזק, ולכן בואו נזכור אותו ונראה ונוודא שכולנו קיבלנו את המסרים הרלוונטיים. אז uh, אני אשתף את uh, מחברת הקורס קודם כל, או אולי, רגע, לפני זה, לפני זה, לפני זה. אפילו לפני שאני נכנס למבנה הבחינה ולתהליך ההכנה, אני רוצה להדגיש עוד פעם, כי אני יודע שזה לא עובר בצורה סיסטמטית בין כל הקבוצות, כי יש הבדל בין הקבוצות שלי, שאני חופר להם את החיים על זה, לבין הקבוצות של הוראת החשבון אורית לוי, שכמובן מכווינה אתכם גם לשם. אבל זה לא עובר באותה עוצמה, למרות המסרים שלי, אז נדגיש גבירותיי ורבותיי, בום. אתם חייבים, you mosty. you, mosty. לא משנה אם קוראים לך חיים, טל, יגאל, יניב, חסן, לא אכפת לי. אתם כולכם חייבים ללמוד את מחברת הקורס העדכנית, סמסטר 2024 א', מצומצם ממוקד לתקופת מלחמה חובה. מודגש. עכשיו, אבל למדנו עם אורית, הבנו מתוך זה את כל החומר. מצוין. תעברו על המחברת ותוודאו שלא השארתם אבן אחת שאיננה הפוכה. בין אם עברתם על חומר מסוים במחברת או על מקבילתו במפגש. בין אם לאו. וזה נכון כמובן גם לקבוצה שלי, כל מה שקיים במחברת הזו חשוב. גם התיאוריה, גם ההגדרות, גם דברים שרפרפנו עליהם כי הם לא מרכזיים, פתאום יכולה להיות עליהם שאלה במבחן? שוב, הרוב המכריע, קיבלתם את הידע, את התשתית, אבל אתם עוברים על זה. אני מזכיר לכם, המבחן הוא חומר פתוח. אין כאן עניין של וואי, מה, לשנן עכשיו 80, 90, 100 עמודים? לא. אבל לעבור על הדברים, לבדוק שהמונחים ברורים, במחברת עצמה, למי שלא פתח אותה, נו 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 לך, אז יש גם אשכרה סימונים ומירקורים של הדברים החשובים ביותר. I did everything I can כדי לקצר את המחברת לפורמט שיהיה כמה שיותר יעיל, ואגב, חלק מאורכה נובע מכך שהיא גם עתירה בשאלות. שאלות שיש להן משמעות להכנה לבחינה ולהכנה בנושאים השונים וכמובן למטלות. אז זה דבר אחד. ספיקינג אוף המחברת, שתוכלו לגשת אליה גם בזמן המבחן, בואו נדבר כעת על מבנה המבחן בתצורה העדכנית ביותר שלו. אם וככל שמשהו נפל בין הכיסאות. So... מצוין. אני נמצא כעת במחברת הקורס בגרסה העדכנית שלה. מה זה אומר בגרסה העדכנית שלה? אם שמתם לב באתר, או שלא שמתם לב, אז המחברת הזו היא מצורפת לאתר הקורס בתור קישור, בתור לינק בינמי, ולכן כל אימת שאני מוסיף דבר מה למחברת, זה מתעדכן באופן אוטומטי. עכשיו, אני לא הוספתי תכנים באמצע המחברת, כי אין לו בדקה האחרונה להכניס לכם מלא תוכן, לא. אבל מה שעשיתי, ועשיתי את זה עם המילואימניקים והמילואימניקיות האהובים, הוספתי קצת הרחבה לתדריך לקראת מבנה הבחינה, בעמוד 83 של המחברת. קודם כל, הערה מאוד קטנה ברמה הטכנית, למי שלא בעניינים בקטע הזה, כשאתם פותחים את המחברת דרך הלינק, היא מופיעה בצורה הזו. מומלץ בחום להוריד אותה דרך כפתור הדאונלואוד בצד ימין של המסך כדי לפ... לקבל אותה בפורמט שהוא פורמט וורדי, נחמד ונעים לעיבוד ולעריכה, ואם תרצו להוסיף דברים או הערות, או לסמן לעצמכם אינדקסים בצורה אחרת לקראת המבחן ולארגן את החומרים, everything is סבבי, זה קודם כל. שי, אפשר? בבקשה. בבקשה, אני יודע, מוגזמת וחצופה. אבל בעתיד לבוא, אתה יכול לשים תאריכי עדכון באיזושהי פינה, כדי שאני אדע אם יש לי את הגרסה המעודכנת שעשיתי לו דאונלוד, או שהוא עבר שינויים מאז? בשמחה, אבל כל אני... שינוי רק למטה. ולכן, לא נורא. אתה מבין? כלומר, מה שאני נגעתי בו, זה רק עמוד 83 צפונה. מקובל? כל כלומר, אני יכול תמיד להשוות את מה שיש לי לעמוד האחרון. ועם כן, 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 ועם העמוד שלי זה... האחרון, ועמוד זה... במסמך האחרון, כן, אז אנחנו... כן, בדיוק מה שאני דיוק. מוסיף, אני דואג להוסיף אותו בסוף, כי באמת אם אני לא אעשה את זה, זה כאילו קצת מחנטרש לי את המחברת המקורית, אז גם שאלות שהוספתי בזכות המילואימניקים, שרציתי להשאיר אותן לטובת הכלל, זה יתווסף בסוף המחברת, וגם אי אלו הבהרות למבנה הבחינה, גם בעקבות הסקירה שביצעתי, יתווספו לסוף המחברת גם. בסדר? יופי. אז עכשיו אני אומר, חלק ג' מבנה הבחינה וזו לא בקשה חצופה, אין עליך. זה חמוד, אה? כאילו אלם כן הוא היה ציני, והוא רוצה להגיד לי שאני נקניק. אבל אם הוא אמר את זה בענווה, אז מה זה? לא ברור לי. יש אנשים ענבים עדיין בעולם? לא יודע, you'll be the judge. תבוכים. אז תודה רבה. בכל מקרה... בואו נדבר קצת על הבחינה, אני יודע שלחלק מכם זה סוג של חזרה על דברים שכבר עשינו, אבל אני חייב ליישר קו. אני משתדל לדבר מהר כדי שנספיק כמה שיותר בחלק הקצר הזה יחסית, אבל אם אני מהיר מדי, אל תתביישו לתת לי דרקס, ואפשר גם לרשום לי אפילו בצ'אט בפרטים, אם אתם אה, נבוכים קלות. שייקה, בבקשה, אם אפשר טיפה יותר לאט או כאלה, אני אשתדל לשים לב לזה בענווה ראויה, כי אני לא יודע הכל. אוקיי. ואז אני אומר, קודם כל, הבחינה עצמה, במידה ואינכם יודעים, היא בחינה מקוונת. כלומר, היא מתקיימת כסוג של שאלון מקוון, הייתם אמורים לקבל הנחיות מהאוניברסיטה. לפי מה שאני הבנתי, זה ממש בשאילתה, אין לכם קישור, להיכנס למערכת בחינות, וזה כמו סקר אינטרנטי, רק מאוד מאוד ארוך. הוא יכלול תיבות טקסט כאלו למילוי השאלות הפתוחות, והוא יכלול גם מקום לסימון התשובות בשאלות שהן רבות ברירה. אתם יודעים מה? חכו, חכו, חכו. יש לי רעיון מטורף. מה זה שי? איזה רעיון מטורף? כל הזמן, כשאני דיברתי על המבחן, אמרתי שאני לא רוצה לגשת למערכת הבחינות עצמה, מן הסתם כדי שבטעות אני לא אעלה את הבחינה. ועכשיו פתאום אני חושב על זה שאני נקניק. למה? כי הרי על פניו, אם לא מחקו לי את הגישה, אני אמור להיות מסוגל לגשת לבחינה מאיזשהי סמסטר היסטורי קודם, ובואו נראה מאיזה סמסטר אני יכול לגשת, משהו כזה ישן, שגם סביר להניח שחשפתי כבר במסגרת המטלות וכן הלאה. בואו נראה חשבונאות למנהלים ומנהלות. זה לא יהיה בדיוק אותו מבנה, אבל רק שתקבלו תחושה על איך זה בנוי. חכו רגע, ממש כרגע מציג לכם, תצאו גם מקדימה. שלא תציג לנו בטעות שק את המבחן שלנו, אה? זהו, זה מה שאני אומר, אבל זה טעות טובה או רעה? אני לא יודע. אז זה מבחן, אז הנה, זה מבחן ישן, שאת שאלותיו אני כבר חשפתי בעבר והם שולבו בכל מיני מטלות וכן הלאה, זה לא בעיה. זה מבחן במתכונת הישנה, חבר'ה, בסדר? המטרה שלי כעת היא לא לבוא ולהקציב לכם את המתכונת, מבחינת כמה שאלות מסוג, מכל סוג יקיריי ויקירותיי, אלא לתת לכם כיוון לגבי איך זה נראה, אוקיי? Okay? אז אתם נכנסים למבחן, יהיה לכם כל מיני לאשר וכולי וכולי. ואז יהיה לכם את חלק א', שוב, עזבו כרגע את מספר השאלות והמשקל, איך זה ייראה. אני לוחץ על העמוד הבא, ומה שאני מקבל בעמוד הבא, זה בעצם בהגדרה, סוג של שאלה, עזבו כרגע שהדגש כאן הוא דגש קצת אחר, שלא דיברנו עליו ספציפית הסמסטר לעומק, אל תלחצו מזה. מבחינת הכיוון של המענה, אתה מקבל שאלה תיאורטית, ומתחתיה, אתה מקבל איזושהי תיבת טקסט. אתה רושם כאן את התשובה. ומיד לאחר מכן, יכול כבר ללחוץ על העמוד הבא. מה, וזה נשמע אוטומטית? כן. העמוד הבא, השאלה הבאה. גם, שוב, אל תיבהלו מזה שהשאלה כנראית מפחידה. בעבר היו שאלות בסגנון קצת יותר קשוח, תכף נדבר על זה. אבל גם כאן. וכן הלאה וכן הלאה, הבנו את הכיוון. ללא צירוב קבצים, ללא שום דבר. טוב, שם הלאה. אפשר לשאול רגע על זה? קטנה? כן, כן בטח. התיבות טקסט האלה הן מוגבלות בתווים? כאילו, אני לא אבוא עכשיו, יחפור לך את חיי, אבל uh, שלא כן, יהיה לי... כן, לא מוגבלת, אבל כפי שנראה תכף, המענה הוא כן מוגבל בתוך הנדרש. זאת אומרת, אני אומר עד חמש שורות, והכוונה היא לאו דווקא שתחסם עם סכין אחרי חמש שורות. אבל שלא תגיע למצב שבו אתה לא ממוקד בלב הנדרש. כמובן. עוד שאלות שאני מקבל, האם אפשר לעבור ואז לחזור? כן, תכף נדבר על זה. קדימה, אחורה, אין בעיה. והאם copy-paste from Excel works? שואל אייצ'י, Hackman. ובכן, ידידי אייצ'י... אחי. אחי, אוקיי. זאתי זה מצליחה, אני לא... חשבתי שאתה אמריקאי, זה איזה אייצ'י כזה מצטער, אחי. תרתי משמע. אז אחי אמר... אמריקאי שלנו שקורא לי אקי. בסדר. אוקיי. האם copy-paste from אקסל עובד? אז בעיקרון לא בצורה מלאה בהכרח, אבל, ותכף נדבר על זה, כשניגע במבנה הבחינה, כל השאלות הפתוחות שלכם, כולן הן... תיאורטיות, ולכן הקלדה היא בסדר. תרשום בצד בוורד ואז תעתיק ותדביק, זה יעבוד נפלא, אבל רצוי לרשום ישירות בתיבת הטקסט, תהיה שמירה אוטומטית וכן הלאה, בסדר? האמת היא... עוד פעם, את... תחזור, כל השאלות הן תיאורטיות? כל השאלות הפתוחות? הפתוחות? הפתוחות, הפתוחות. הפתוחות, הן תיאורטיות? כן. אוקיי. עכשיו, תכף נדבר על זה, כי זה כתוב גם בתדריך, אבל זה טוב שאת שואלת את זה, כי זה אומר שזה לא מיותר מה שאני עושה. עכשיו, מדלג מדלג עובר לשאלות הבאות, והשאלות הבאות הן שאלות סגורות. שוב, אצלכם יהיה מבנה קצת אחר מבחינת מספר השאלות, אבל זה הכיוון, בסדר? שאלה סגורה, ברוב המקרים, רוב השאלות הסגורות האמריקאיות הן שאלות שבהן יהיו לכם חמש אפשרויות מענה, בוחרים את המענה הנכון ביותר מבחינתכם, ממשיכים הלאה. אם אני חושש שהתבלבלתי, אני תמיד יכול לחזור אחורה, לשנות את בחירתי, להמשיך הלאה, והכל בסדר. ממשיך, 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 next, next, next. עד השאלה האחרונה, וסיכום ניסיונות המענה. אני רואה בדיוק על מה עניתי ועל מה לא, אז זה נורא חמוד, והגשת הבוחן. יותר טוב מזה, will go crazy. אז זה מבחינת המבנה הכללי, שאומר, שאלות תיאוריה טקסטואליות בתיבה טקסט, שאלות אמריקאיות ללא בדיקת דרך, ברובן כמותיות, עם סימון התשובה הנכונה בלבד. זה אומר שברמה המנהלית, אתם לא תעסקו בהעלאת קבצים או דברים מהסוג הזה, זה non-issue. עכשיו, לגבי כל השאלות הטובות שלכם, מה סגנון השאלות, כמה אה, תיאוריה וכמה אה, לא, כמה שאלות יהיו וכן הלאה, אז אנחנו מיד נציג. רק רציתי קודם כל להראות לכם מבט מבפנים של איך נראית המערכת more or less ברמה המאוד-טכנית ועד כמה שזה לא מאיים. עכשיו, אני חוזר לוורדי היפה, קורס נאות שלי, ואז אנחנו אומרים, אז הבחינה מקוונת מתקיימת כשאלון מקוון, כפי שראים, המבחן הוא בחומר פתוח, אולי אני ארשום את זה בצורה מודגשת, חומר עזר מותר בשימוש, המבחן הוא בחומר פתוח, מודפס או אלקטרוני, יכולים לשמור וורדים במחשב שלכם, אקסלים הם תבניות עבודה במחשב שלכם, whatever, floats your boaty, אפשר להשתמש בכל כלי רלוונטי, הדבר היחיד שאסור זה copy-paste ממקורות פנימיים או חיצוניים, כל דבר צריך להיות במילים שלכם, בעיבוד שלכם, בפתרון שלכם וכן הלאה. זה goes without saying, כן? בואו נראה רגע. אבל אם אנחנו מצטטים משהו מתוך המחברת שלך, זה ניתן? שאלה מיתך? טובה, שאלה מאוד טובה. לצטט מתוך המחברת מותר אבל בהיקפים מצומצמים. גם אם את אומרת לי שי, אבל לדעתי הפסקה שכתבת במחברת עונה על זה במפורש, לא טוב לי, אני רוצה לראות את תהליך העיבוד של הסטודנט. אז גם אם תגידי לי שי, זה מלאכותי, כי לדעתי זה כן מקיף, לא אכפת לי. קופי פייסט מבחינתי זה לא עיבוד, זה לא מראה לי את ההבנה של סטודנט, וגם אם אני לא אוריד על זה הרבה נקודות, אני יכול להוריד על זה. עכשיו, דבר יותר חמור שיכול לקרות בהקשר הזה, למרות שאת יכולה להוכיח אחר כך שאין לך אחות, שזה יצא... בלאגן בבדיקת מקוריות. עכשיו סבבה, תוכלי להגיד לא, אמת דיברתי, הנה הציטוט. אבל את לא רוצה להיכנס לשם. אז גם מסיבות מנהליות, וגם מסיבות של בואי נעשה לרגע את העיבוד ונענה בדיוק על מה שנדרש, ונעשה את זה מספיק בקיצור, ולא נעשה קופי פייסט כי המרצה מכיר את מחברתו, אז במילים שלך, אם בכל זאת את אומרת, שייקה, נו, בחייאת, יש פה משפט מפתח, אין לי איך לאבד אותו, אני רוצה לצטט את זה. אז במקרים כאלו שצריכים להיות סופר דופר במסורה, עלייך להקפיד לציין בצורה ברורה לצד המשפט וחצי של תשובתך את המשפט וחצי הבלתי נמנע לציטוט שלי במרכאות ולציין מאיפה זה בדיוק, בסדר? אבל שלא יהיה copy-paste blunt בלי אזכורים מהמחברת או בטח לא ממקורות אינטרנטיים וכן הלאה, שגם את זה אתה רואה לא מעט, בסדר? תכף נדבר על זה כשנגיע לשאלות הפתוחות. בכל מקרה, נבחנו בחומר פתוח, מודפס או אלקטרוני. יש כנות שאלות. בשאלה אמריקאית אם סימנת לא נכון, הדרך לא נבדקת. נכון, הדרך לא נבדקת. לכן צריך להיות מאוד זהירים, שאלות האמריקאיות. זו גם אחת הסיבות שהחלק הפתוח יחסית הוגדל מהסיבה הזאת, תכף נדבר על זה, מבחינת משקלים. בעבר החלק הפתוח היה 40 נקודות. עכשיו קצת יותר, כדי סוג של לאזן את התופעה, למרות שלא בטוח, זה עניין של את מי אתה שואל, שכאלה שדווקא היו מעדיפים שהכל יהיה אמריקאי, זה נותן סוג של אישוש מסוים לנכונות התשובה ונותן ביטחון לחלקנו. בסדר, בכל מקרה זה מה יש. המבחן הוא בחומר פתוח מכל סוג שהוא, מודפס או אלקטרוני כמובן. הבחינה מתנהלת על המחשב, אך מתנהלת ללא נעילתו. כלומר, אתם לא תצטרכו פתאום לרדת או לצאת לאקסל, או לפתוח מערך שיעור שלי, או אם אתם סופר מהירים, פעם מישהו שאל אותי וזה קרא אותי מצחוק, אמר לי, שייקה, ואם אני רוצה לראות שיעור שלך כדי לראות איך אני עונה לשאלה, אמרתי לו, סבבה אחי, אם יש לך מספיק זמן, by all means, אבל זה לא נעילת מחשב, תעשו מה שטוב לכם. ויש לפעמים פשוט מוסדות מסוימים שבהם יש כל מיני תוכנות שמשתלטות על המחשב, מונעות פעולות מסוימות, אנחנו לא, והן כוללות, יכולל את הבחינה הזו שני חלקים. חלק א' כולל ארבע שאלות פתוחות, וזה קצת מתחבר לשאלות שלכם קודם, תיאורטיות בלבד. דומות לשאלה מטלה 16? דומות לכל מטלה שהיא שבה היו שאלות תיאורטיות, שזה כמעט כולן. עכשיו אתה תגיד שי, אבל במטלות היו שאלות תיאורטיות שהיה להן מענה מילולי, אני לך סבבה. אז אני יכול למשל, לא אומר שזה מה שיהיה בהכרח, לתת בדיוק את אותה שאלה עם טענות, ותצטרכו לנמק לי על כל טענה האם היא נכונה או לא ולמה. אז זה גם סוג של תיאורטי. כלומר, ממש לא רק הנושאים של מטלה 16, אלא כל הנושאים, ללא יוצא מן הכלל, כל מה שבמחברת, ללא יוצא מן הכלל, כל המושגים שנכללו, כל ההנמקות לרציונל המדידה או היעדרו, כל הביקורת הקיימת או אי קיומה, הכל, כולל הכל, יכול להיכלל פה. עכשיו, זה יכול להיות על המיני רציו של למה מודדים פריט בצורה כזו או אחרת, זה יכול להיות על למה מפעילים דרך פתרון כזו או אחרת, זה יכול להיות לגבי, כפי שאתם תראו כשתעברו על המאגר, על הצורך בהבחנה בין סוגים שונים של נכסים והתחייבויות וכולי, the possibilities are endless. אבל הרעיון הוא, שלא תשאלו בשאלה שדורשת פעולה חישובית והקלדת דרך פתרון חישובית בתוך השאלות הללו, אלא יותר שאלות לוגיקה. עכשיו, זה לא לוגיקה, אתה יודע, ברמה של חבר'ה שלומדים פיזיקה, בדיוק דיברנו על זה בשיעור הקודם, אבל זה כן ברמה של האם מישהו או מישהי יודעים מעבר למה שהם עושים, למה הם עושים את זה. למה לקוחות מוצגים בניקוי אל חם? למה יש דבר כזה הוצאות על חם לעומת יתרת על חם? למה אנחנו רושמים הכנסות והוצאות, או האם אנחנו רושמים הכנסות והוצאות, לפי עיתוי כניסת המזומן או לפי בסיס אחר? ומה ההיגיון הגלום בכך? כל אלו ועוד הם נושאים רבים ומגוונים שטחנו אותם במחברת האלקטרונית ובמפגשים, ואפשר לשאול לגביהם בווריאציה כזו או אחרת. רגשת לי שאלה בצ'אט? שלוש שעות יספיקו גם למהירים שבינינו. שואל, ג'ילי אנ. ג'ילי אנ. מקווה שאני אומר את זה נכון. גם um, לעיתים, לא למהירים. גם לעיתים, אומר ג'ילי אנ. ג'יליאן. Okay. סליחה? ג'יליאן. ג'יליאן, מה היה להגיד? Okay. ג'יליאן. אז ג'יליאן... אני נורא איטית. אני אספיק? כאילו... תראי. באופן עקרוני, פרק הזמן שמוקצה לבחינה הוא שלוש שעות, ויש ארבע שאלות פתוחות. זה אומר שאם אני מקצה, נניח, וזה תלוי כמובן במיומנות שלי לגבי היכולת שלי להשיב על שאלות פתוחות שבחלקן, וברור לי שאני מדבר מפוזיציה, כי אני מנחה ולא סטודנט, אבל השאלות הפתוחות הן בחלקן, גם אם לא בכולן, שאלות שאם למדתי באמת מכל הלב את חומרי הקורס, הן שאלות שהמענה לחלקן לפחות אמור להיות מהיר. זאת אומרת, סבבה, יש ארבע שאלות, אולי שתי שאלות קצת יותר מעוררות מחשבה, שתי שאלות אחרות, מי שלמד את הקורס אמור לדעת גם בלי לחפור ולהתחיל לחפש במחברת ולהתלבט שעות. זה קודם כל. ולכן אני אומר שבהערכה מאוד גסה, בממוצע, עשר דקות לשאלה פתוחה, בממוצע. זה מספק, ואם אני איתי, אני אמור להתכנס לרבע שעה, לא יותר מזה. זה משאיר לי 120 דקות כדי לענות על 13 שאלות אמריקאיות. כשאני מחלק 120 ב-13, אני מגיע לתשע דקות לשאלה. תשע דקות לשאלה זה לא הרבה, ובין היתר זה אומר, ולא מדבר חלילה עלייך ספציפית, זה שאם מישהו חשב שהוא ילמד את החומר ואת דרך הפתרון תוך כדי תהליך הבחינה, אז זהו שלא. אתה לומד לבחינה כאילו משל הייתה בחינה בחומר סגור, מבחינת זריזות הפתרון והכרה של תהליכי העבודה, וככל שחס וחלילה יהיה לי בלקה או יש תהליך עבודה ספציפי שאני לא מסוגל לזכור לאור מורכבותו ובכלל, אז שיהיה לי את החומר הפתוח בהקשרים הרלוונטיים. אם אני עושה את זה, אז ממוצע של קצת יותר מתשע דקות לשאלה, בהינתן שחלק מהשאלות הן באמת קצת יותר מורכבות, אבל בחינקל הן גם די תקתקניות, זה סביר. כלומר, תהיה לי שאלה אחת שלוקחת קצת יותר מעשר דקות, שאלה אחת של קצת פחות. אני יכול להגיד שממוצע זמן המענה למבחן בגרסה העדכנית שלו עומד על, זה לא ממוצע, האמת, זה התפלגות עקרונית, של בין שעתיים וחצי לשעתיים חמישים וחמש. רוב ההגשות, אין לי כרגע אחוז, מבוצעות בזמן הזה. זה אומר שלא, זה לא מבחן עתיר זמן, כי אחרת הייתי רואה הגשות רבות אחרי שעה וחמישים דקות, שעה וארבעים וחמש, לא קורה. רוב ההגשה היא בבנצ'מארק של שעתיים וחצי, או עד שעתיים וחצי במצטבר. מצד שני, בעיקר בזכות, השינויים שעשינו, זה לא מבחן פשוט או לא עמוס ב-any means, אבל כן עשינו שינויים, הקטנו את מספר השאלות הפתוחות, משמונה לארבע, הקטנו את מספר השאלות האמריקאיות מ-20 במקור ל-15 ועכשיו ל-13, ובמתכונת הזו מגיעים למצב שבו המבחן קצת אחוז אבל אפשרי. עכשיו, מי שהוא באופן כללי יותר נקרא לזה זהיר מאחרים, לא כל כך אוהב להשתמש במילה איטי, זה אומר שהוא יתקרב לשפיץ העליון, וכן, יש משמעות מסוימת לתכנון זמן בבחינה, זה נכון. אבל על פי רוב זה מספיק לרובנו. עכשיו, דבר אחד חשוב בהקשר הזה, וזה אפשר לדבר עליו גם בתהליך ההכנה, זה לנצל את הזמן ביעילות. אם אני רואה שאלה שהיא מאוד ארוכה, שאני מסתכל על המלל שלה ואני קיבלתי חררה, בסדר? אני גם בבית, אז מותר לי לצאת לשירותים. אם ראיתי שאלה שמרוב שהלחיצה אותי, הייתי צריך לצאת לשירותים, גייז? זה אומר שאני רוצה לדלג על השאלה הזו ולהמשיך לשאלות הבאות. כי כל שאלה אמריקאית היא ארבע נקודות. אני לא אומר לוותר על ארבע נקודות. מגיע לכם, תילחמו, תקבלו מאה אמן, תכף נדבר על מדיניות ציונים, או יותר נכון על uh, ציונים בקורס, כפי שמסתמן כמדיניות למרות שהיא לא מדיניות מתוכננת. אם אתם עושים את זה, ואתם באמת קוטפים את הנקודות שניתן להוציא יחסית בקצרה, ורק אז מסמנים וחוזרים לשאלות הארוכות, אז גם אם לא הספקתי חלילה, ובזהירות רבה אני אומר, במקרה הקיצוני, ניחשתי שאלה אחת, זה לא יפריד ביני לבין הדוקטורט הנכסף בחשבונאות, אם זה המשך תכנון חיי. בסדר? יופי, תודה. Okay. עכשיו, אז אמרנו, ארבע שאלות פתוחות, תיאורטיות בלבד. 12 נקודות לשאלה, מענה אמרנו. שאלות אמריקאיות בלי בדיקת דרך, והן דומות בהיבט רמת קושי לשאלות המטלות. עכשיו, מה זה דומות בהיבט רמת קושי? תמיד אתם תצאו מהמבחן, נדיר שיוצאים מהמבחן, חבר'ה, וסטודנטים לא אומרים, היה הרבה יותר קשה. נדיר. ואז אני אומר לכולם, חבר'ה, תירגעו, הכל בסדר, מבין אתכם ואת החוויה הסובייקטיבית, ואתה מקבל התפלגות, וההתפלגות היא סבירה. זאת אומרת, וזה אגב מאוד תלוי למה למדת, וכמובן בנקודת הייחוס והציפיות שלכם, כן? יש סטודנטים שבאים למבחן מנקודת השקפה, שאם הם למדו את כל החומרים, אין סיבה שהם לא יוציאו מה, וזה לא נכון. אין סיבה שלא תצליח. אבל תמיד יכולה להיות איזושהי אבן נגף, איזושהי שאלה קצת יותר מעניינת. בואו, זה, זה סל אבי, חלק מהחיים. אה, יופי, אז אני התארגנתי היטב לפגישת עבודה, סימן שלא ייתנו לי הערות? איזה שטויות. איפה באה התפיסה הזאת? היא כנראה נובעת מזה שחלק מהסטודנטים הסתגלו לזה, לא יודע מה, בבתי ספר, בתיכון, בחלק מהמוסדות האקדמיים. זו תפיסה שהיא לא נכונה. שאני יודע שלחלקכם זה מטומטם שאני אומר את זה, אבל לחלקכם, אתם מתים לענות לי, נכון? אתם מפחדים ממני, אבל חלקכם מתים לענות לי. מה פתאום שי? אני, אם אני לומד את כל מה שצריך, אין סיבה שלא אקבל מאה. בסדר, בהצלחה עם הגישה הזאת בחיים עצמם, אין לי מה להגיד. ההתפלגות של הציונים בקורס, היא התפלגות משמחת, ואולי קצת פחות. תלוי באיזה צד של המפה אתה. את זה אני לא ארשום בכתובים, אני מספר לכם, משתף אתכם באופן כללי. ממוצע, שיעור המעבר הממוצע בקורס הוא באזור ממוצע רב-שנתי של 92 אחוזים. טיפה ענה לאחרונה כלפי מטה, הוא היה באזור 94 אחוזים, הוא באזור 92 אחוזים. אני איתכם על שיעור הצלחה, חבר'ה. שיעור הצלחה די מטורף. יחד עם זאת, ממוצע הציונים הרב-שנתי הוא באזור ה-75. זה אומר שהבחינה בגסות רבה, לפחות מבחינתנו, אנחנו משתדלים לבנות אותה מודולרית. מה זה אומר? שבאמת אין סיבה... שמי שלומד את כל החומרים בקורס לא יצליח במידה סבירה ומעלה. אם אני מקבל נניח 70 ומשהו בבחינה, פלוס מטלות לא רעות וכולי, ואני מגיע לאזור 80 ומשהו ולא יודע שוב מה הציפיות שלכם, אבל זה נחשב ציון מכובד בקורסי חובה לתואר שני. אבל זה גם אומר שיש גם שאלות שהן יותר מורכבות מבחינת המענה, לרבות אופן המענה או הבדיקה בשאלות הפתוחות. ולהגיע לגורדי שחקים של 98-100 זה שפיץ מאוד מצומצם בקורס. בסדר, טבעי. עכשיו, אה, אני תמיד אומר, אם למדתם טוב, תפציצו כדי להוציא 100, אבל בלב, תצאו מהמבחן ותגידו, הלוואי 75. ואז כל נקודה מעל 75 תשמח אתכם, זה בקטע מנטלי. אני לא מאמן מנטלי, אתם רואים איך אני נראה. לא נשמע כל כך הגיוני להיות מאמן מנטלי. אז אין מה להילחץ, מצד אחד, יש כאלו שהם לא מהתחום בכלל, ‫ומקנן בהם אפילו חשש חלילה לאי מעבר, אז ברמה הסטטיסטית, אם אני לומד היטב, הסיכון לאי מעבר או לציון מאוד נמוך הוא סיכון נמוך יחסית בקורס זה, מבחינת המדרג ההיררכי של רמות הקושי של השאלות השונות והמודולריות שלהן ועומס המבחן. מצד שני, כן, להצטיין ולהביא גורד שחקים בקורס, להיות במגדלי U. של הקורס, זה היה קצת מורכב וזה בסדר. שואל ראם, מה לגבי השאלות מהמאגר שאינן כלולות בחומר הלימוד? האם נקבל סינון כלשהו? שאלה יפה. אז בואו נדבר על זה, כי אני לא באמת כללתי סינון כלשהו במאגר, אבל צריך להבהיר מה בדיוק כלול ולא כלול, כדי שיהיה לנו יותר קל. אז בואו נחזור לרגע לתוך הקובץ. קורס נוד זה פה? לא זה כן, אולי לא. בואו נראה אם זה היה נכון. כן. אז נסגור רק את המנהלות קודם. ניתן לדלג באופן חופשי בין שאלות קדימה ואחורה, ומשך הבחינה שלוש שעות. אמרנו, שאלות במהלך הבחינה יש לשלוח או לשאול בדואר אלקטרוני בלבד. עכשיו, פרטי הדואר האלקטרוני הפורמלי למענה לשאלות יפורסמו בראש טופס הבחינה, ואנא מכם, פנו רק לשם. אבל, אם מסיבה כלשהי, אני לא יודע איזו, יש איזושהי תקלה, משהו בשרתים, חזר לכם אירו, לא משנה מה, אז רק אם חלה תקלה במשלוח לכתובת הרשמית, תנו גם אל שי צבן שטרודל ג'ימל נקודה קום, שוב, עדיף שלא, לא יהיה שם סימוכין, יש עם זה בעיה באוניברסיטה, אם תרצו לבוא ולהחזר משהו כדי לטעון משהו, אבל אם חלה תקלה, ואני רוצה את התשובה מהר, זה הכיוון. מאוד חשוב, רבותיי. לכל שאלה אתם מצרפים צילום מסך של השאלה ומשיחיה. למה? כי הבחינה היא בחינה מעורבלת, והיא נשלפת ממאגר אקראי. אם אתה כותב לי שאלה שתיים, זה לא בהכרח שאלה שתיים של חברך או עמיתך או קולגה. ולכן, כדי שאני אוכל להתייחס למענה, בצורה מהירה וחלילה לא אטעה, אגב בלבול עם שאלה אחרת, תלמדו מעכשיו לכו קורס השתלמות באיך עושים סקרינשוט. כי בהרבה מקרים חבר'ה באים ואומרים לי, וואלה שייקה, אני מת לעשות לך סקרינשוט, אבל אני לא יודע, פעם ראשונה שלי. אני לא עובד עם uh, מחשב עם סקרינשוטים בדרך כלל. לכו תלמדו, היום משימה שלי בשבילכם, איך אני, העשרת ידע, העשרת סקילים לחיים. תלמדו איך לעשות סקרינשוט. אז שייקי, יכול להיות שלחבר של, שלי באותה כיתה יפלו שאלות יותר קלות, או לי יותר קלות, לעומת, יכול להיות דבר כזה, יפה ויפה. משתדלים שזה לא יהיה בהבדלים ברמות קושי, אבל שוני יכול להיות, כן. עכשיו, אבל תלמדו סקרינשוטים, חבר'ה, זה לא ככה מצחיקו לי. שי, שיש... כן. אתה לבד כאילו עונה על כל השאלות שאנחנו נשלח לך? כאילו זה לא ייקח הרבה זמן לקבל תשובה לכל שאלה? תראה, מניסיוני לא. כי חבר'ה כבר, הם לא, הם מבינים את הרמז, מה שנקרא. עונים רק על שאלות של הבנת הנקרא. אז אם יש שאלה של הבנת הנקרא שתחזור על עצמה הרבה, אני אעבוד קשה. ברוב המקרים, רוב השאלות הן שאלות שאני לא יכול לענות עליהן בכלל. שי, לא יצא לי, תבדוק שאין טעות בשאלה. בודק, אין טעות בשאלה. וזה, זה רוב השאלות שאני מקבל. עכשיו, כמובן, אנחנו כאן for a reason. לפעמים יכול להיות שבאמת יהיה איזשהו עניין שצריך להעביר או ללבן במקרים קיצוניים, למרות שאצלי זה לא קרה, אפילו להוציא הודעת תיקון, יש איזשהו מנגנון באוניברסיטה או הפתוחה שמאפשר אותו. יש באמת איזושהי פלטה מרכזית לשאלה בלתי פתירה וכן הלאה. בדרך כלל לומדים בזה. חשוב מאוד, אגב, אפרופו שאלות במהלך הבחינה, להימנע משאלות מיותרות, לא בגלל הרחמים על שייקה, זה לא האישו. האישו הוא שבהרבה מקרים, לא הרבה מקרים, קרה לי מדי פעם, שאני אומר לסטודנט איזשהו משהו בגוון כללי, כי אני לא יכול לענות על השאלה, ואז הוא כותב לי בערעור, מדבריך הכלליים לגבי שאלתי, השתמע לי ש... די, נו. אם יש הגדרה מאוד ברורה, אם זה משהו שנלמד, אם זה פה, אם זה שם, בוא, אחי, אל תשאל, לא מדבר עליך, כן? באופן כללי. זה לא כמו במבחן פרונטלי, שאתה בא ואתה מחייך למרצה, והוא קורץ לך, ואתה קורץ לו, אני כמובן מגזים בצחוק, כן? ואתה מנהלים סוג של דיון לגבי הבהרה. אי אפשר לעשות את זה במדיה כתובה. ולכן רק מקרים שהם מאוד מאוד קיצוניים, הם מקרים שהם יענו. וכל השאר, המענה יהיה די לקונית. צריכים באמת להיערך לזה, אם זה הקורס הראשון שלכם באוניברסיטה הפתוחה. בלי זוזי. איוש גרייס, רגע בוא נראה לבנת לפני השאלה שלך, קיבלתי פה כמה שאלות. לא, שאלה, אין לי שאלה, זה, זה פשוט זוזי, זוזי. גרייס, רגע. איפה הקארס? אוקיי, יפה, תכף נעבור על המאגר שאלות. המיפוי יהיה על ידכם, אבל תכף נראה איך, לפי איזה קריטריונים. הלאה. עכשיו, אז זה לגבי זה, אני באמת אוסיף. להימנע משאלות שאינן הבנת הנקרא פרופר, בסדר? לעתים המענה הניתן מצד הצוות, שזה מצידי, רק יבלבל בהקשרן, בסדר? אז ברור, שוב, אני פה, אל תבינו אותי לא נכון, אני רוצה לענות לשאלות, אני לא רוצה שתיפלו על שטויות של ניסוח, בטח לא בשאלות אמריקאיות, בשאלות פתוחות אגב זה פחות קריטי לי, בשאלות פתוחות אתה אשכרה יכול להניח אני מתייחס לשאלה בפרמת הפרשנות כככה וככה, זה לדעתי פחות מלחיץ. בשאלה סגורה, אם פתאום משהו לא יוצא ואתה מתחבאת, אז בסדר. אבל להיות מאוד נקודתי, מאוד ספציפי, ולא להתחיל, ואני עשיתי ככה, וחילקתי בככה, ויש תקלה בככה, זה, זה מיותר. במיוחד, אגב, כי יש גם אפילו מסיח שאומר כל התשובות שגויות ברוב השאלות, וזה קורה מדי פעם. שאני בכוונה עושה כל התשובות שגויות. זה קצת מעצבן, קצת פסיכומטרי, לא קורה בהרבה מדי שאלות, אבל זה יכול לקרות מדי פעם. זאת אומרת, זה לא... עכשיו יצא לי שאין אף תשובה נכונה. מה אתה רוצה ממני? תסמן את זה. כאילו, יש מסיח כזה. עכשיו, באתר הקורס תמצאו מאגר שאלות אדיר לקראת הבחינה, שכולל מגוון שאלות ופתרונות, כתבתי שימופה עד תחילת פברואר, בסדר? אבל המיפוי, בואו נדבר על זה, הוא יבוצע על בסיס המעבר שלכם על מסמך המיפוי, שאולי אני גם מעתיק למחברת, שנגזר מהדרישה של חוברת המטלות. אז תכף נראה, אני רושם לכם את זה, כאשר שאלות שלא ייכללו מתוכו, הן על בסיס מיפוי רשימת נושאים, שנציג גם כאן לשם נוחות מחוברת המטלות. אני אסביר רגע למה הכוונה בעוד רגע. מפגש הסבר קצר זה בעצם היום, תכף נראה, ואני רוצה לדבר קודם על המיפויים. אז קודם כל אני ניגש לפה, הופה, אני ניגש לאתר הקורס, רגע, אתם לא רואים את זה עדיין, שנייה, קורסים שולי ריזום שייר, אני צריך את כל הדסקטופ. תודה, אדוני. פופ. ופופ. ואני רוצה את חובר הקורס, לא מחברת הקורס. חוברת הקורס, לא מחברת הקורס. בעמוד שבע של חוברת הקורס, כאן, יש לנו למעשה את המיפוי שהוא המלא והמחייב. מבחינת סוגי שאלות, ותכף נראה איך אנחנו משתמשים בו בינתיים. אני אעתיק אותו גם למחברת הקורס, זה לא מפריע שיש, אה? אוקיי? סייב טו קלי בואו נחזור למחברת. קורס נאוטס. <laughs> יופי. נעשה את זה כאן. נחשום את זה כאן שנייה, אני מעביר את זה עמוד. פופ. זהו. אז אלה זה הנושאים העיקריים. מטלה 11 או נושא של דוחות כספיים, אין יותר מדי מה להרחיב עליו, כי האמת היא שכבר בסמסטרים קודמים לא היו שאלות בבחינה על עריכת דוחות כספיים מלאים. לא היה. אז גם הפעם, כפי שאתם רואים, יש לנו שאלות פתוחות, תיאורטיות. ויש לנו שאלות מאוד נקודתיות, חישוביות, ממוקדות, אז זה גם לא מופיע במאגר, אז מהבחינה הזו אין בעיה. מבחינת הנכסים השוטפים, בגסות רבה, כל מה שקשור ללקוחות אומלאי רלוונטי. מה שמופיעה בו המילה השקעה או השקעה למסחר, הוא לא. ובחישובי מלאי, רק שיטת FFO רלוונטית, זה אומר שאם אני נתקל בשיטת הממוצע, אני פשוט לא נוגע. אז בקיצור, כל מה שקשור ללקוחות, אתם גולדן. כל מה שקשור למלאי, אתם גולדן, אלא אם כן, אתם רואים את המילה ממוצע. עכשיו, השקעות למסחר כאמור לא, וזה הכל. לגבי נכסים לא שוטפים, כל מה שקשור לרכוש קבוע, וזה רוב השאלות בנושא, אלו שאלות שהן מחייבות. הדבר היחידי שלא רלוונטי בעולמו של הרכוש הקבוע זה שמודל תיאורטי שנקרא הערכה מחדש, שלא באמת למדנו, רק אמרנו, קיים מודל כזה, אולי אתם למדתם ממורית כי היא רצתה להמחיש לכם, אני לא יודע, אבל מבחינתי, כמחברת קורס, לא למדנו בגורף, אין לכם הערכה מחדש במבחן, רק צריך להכיר באופן מאוד כללי, שחוץ מעלות פחות פחת נצבר, יש גם בסיס כזה. זה אומר שאם אני קורא שאלות במיפוי שלי, סליחה, במאגר השאלות ואני נתקל בשאלה, הסבירו את משמעות מודל הערכה מחדש או חשבו לפי הערכה מחדש, לא. שאלה שהיא יותר בסיסית, לא נראה לי שיש כזו, שאומרת, האם עלות בניקוי פחת נצבר זה הבסיס היחידי למדידת רכוש קבוע? שאלה כזו היא מאוד פשוטה, ברור שאתה תגיד שלא, אבל זה גם פחות רלוונטי. אוקיי. לגבי התחייבויות והון עצמי, אתם לא צריכים לדעת לבנות דוח על השינויים בהון מההתחלה עד הסוף. השאלות יהיו הרבה יותר דומות לשאלות של המטלה, ובעיקר, חבר'ה, אתם לא תצטרכו לפתור שאלות העוסקות בדיבידנדים חישובי למניות בכורה. בואו תראו רגע, אני אנסה לפתוח כאן את המאגר. נעשה uh, פה, מצוין. מסתם נכנסתי לדוגמה לעמוד 33, אוקיי? Okay? ואני רואה חברה שיש לה מניות בכורה והיא חילקה דיבידנד. כל הדיונים הרלוונטיים שקשורים למניות בכורה עם הקצאת דיבידנד, לא בחומר, בואו נרשום את זה כרגע פה, זה 2024 א', כל הדיונים הקשורים להקצאת דיבידנד למניות בכורה ברמה שהחישובית, לא בחומר מה כן צריך לדעת, מה שמופיע במחברת האלקטרונית. במחברת האלקטרונית, במחברת הקורס, אני הדגשתי שצריך לדעת שקיים דבר כזה, מניות בכורה, צריך לדעת שמניות בכורה יש להן עדיפות, יש להן קדימות בזכאות לדיבידנד, וזה הכל. אז מי שיקרא את זה ויראה את זה במחברת הוא גולדן. וזה נכון אגב גם לנושאים אחרים, כלומר, ברגע שאני עובר על המיפוי או על השאלות לדוגמה ומשהו לא עושה לי שכל מבחינת היכולת שלי לפתור אותו, סביר להניח שהוא לא בחומר, כי כל מה שקיים פה והוא בר פתרון, בהגדרה עשינו עליו איזשהו ויש. ולכן אגב זה רק מחזק את העובדה שלא משנה עד כמה זה יותר או פחות נוח לכם, אתם חייבים לתפור את המחברת ולהיות סגורים בעיני עצמכם על מה כלול בה. האינדקס הזה נועד לעזור למפות, נועד למנוע מאיתנו לחץ במקרים שהם מקרי קיצון או מקרים לא ברורים, אבל בסוף, אם אתה עובר על כל המחברת, בונה לעצמך אולי הולך אינדקס מרוכז של המושגים, של שיטות העבודה העיקריות וכן הלאה, את לגמרי תהיי בעולם של גולדן לגבי היכולת לפתור שאלות. אז זה לגבי זה. ובדוח על תזרימי המזומנים זה לכאורה הכי מפחיד, תראו איזה מיקוד גדול. אז בשורה התחתונה, אם אתם סגורים על המטלה, מטלה 15, ושאלות ההכנה לקראתה במחברת כולל הגדרות רלוונטיות, אתם גולדן, אתם פיקס, רוב השאלות שם קשורות לפעילות שוטפת עם כל מיני התאמות. לפעילות השקעה ופעילות מימון באופן מאוד בסיסי, ושוב, בפורמט של שאלות קצרות בלבד. אני, בזכות המילואימניקים והמילואימניקיות שלנו, בסוף המחברת האלקטרונית, אפילו הוספתי, לא, לא CRM, זה לא הקורס הזה, נכון? פה. כאן הוספתי בסוף המחברת עוד כמה שאלות קטנות ברמת מבחן לגבי תזרימי מזומנים. שוב, יש גם במחברת מעל, יש גם במאגר. נתתי כאן עוד שאלות ממש עם הקדמה, עם פתרון מאוד מפורט לטובת המילואימניקים והמילואימניקיות שלנו, ושווה לעבור עליהם כדי לקבל סגנונות לשאלות שהן הסגנונות העיקריים שמלווים אותנו ברמה החישובית. מעבר לזה אני כמובן יכול לשאול שאלות תיאוריה על התפקיד של תזרימי המזומנים וכן הלאה, בהתאם למה שמופיע בהגדרות המחברת. זה הכיוון העקרוני. שייקי, שייק, מה אתה שייק, רוצה להתחיל במבחן עם, עם השאלות הפתוחות או לסיים עם המשיח? שאלה שאלות? יפה, שאלה מאוד יפה דווקא. אתה הפתעת אותי, לא ציפיתי לזה ממך. אל אז... <laughs> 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 ההמלצה החמה שלי היא כזו. קודם כל, לענות לשאלות הפתוחות ולתקצב כל שאלה פתוחה בזמן. ברוב המקרים, אלו שמשקיעים הרבה בשאלות הפתוחות, ואני רואה את זה בהתקדמות בזמני המענה, למרות שזה לא ניתוח סטטיסטי מדויק, זו ההתרשמות, מגבבים דברים שלא לצורך. השאלות הפתוחות, ולא אמרתי את זה, אני באמת צריך להדגיש את זה יותר, הן שאלות שמוגבלות בנפח המענה. כלומר, אני שואל שאלה, אתם תראו את זה בתוך המאגר, אולי תכף אני אראה לכם נעבור על זה, אבל אני שואל שאלה, למשל, הסבירו את חשיבות ההפרדה בין נכסים שוטפים ולא שוטפים, ואני כותב לכם בסוגריים, עד שלוש שורות. אז תיבת הטקסט היא תיבה פתוחה, אני לא חוסם אותה אחרי שלוש שורות, אגב, סוד חיים, זה נובע מעניין טכני, <laughs> שכל אחד עובד עם רזולוציה אחרת, אז מה זה שלוש שורות? אל תגלה, אל תגלה, אבל ברעיון, המגבלה הזאת של שלוש שורות בעצם באה ואומרת, אל תחפור לי. אם אני שואל או מבקש ממך, מה זה נכסים שוטפים? מה זה נכסים לא שוטפים? למה חשובה ההפרדה, בהיבטים של נזילות, בהיבטים של זיהוי כושר פירעון לניהול מצרפי וכן הלאה, תן לי את זה, תמשיך עליו בחיים. ברוב המקרים החפירה רק מזיקה, היא מפוזרת, היא לא ממוקדת, היא קופי פייסטית שאמרנו שאנחנו לא אוהבים וכן הלאה. אז אם אתה עונה במדויק, ולא אומר שתמיד זה קל, כי לפעמים לוקח קצת זמן לעכל את השאלה וכולי, אבל אתה עונה על ארבע שאלות, שהמלל הנלווה להן הוא בין שלוש לחמש שורות, ממוקד. אתה יכול, אם אתה למדת את החומר גם תוך כדי, ולא רק בזמן המבחן אתה לומד את המבחן, להגיע למצב שבו אחרי חצי שעה השאלות הללו, שתכלס מכסות חצי מבחן מאחוריך. לי אישית, תלוי בכם, זה נותן בוסט מנטלי מאוד גדול עכשיו. חצי מבחן מאחוריי, בוא ניאבק על המאה. אם במקרה יישאר לי זמן אחר כך, כי פתרתי גם את השאלות הסגורות ונשארה לי עוד חצי שעה, אין בעיה. אני חוזר לשאלות הפתוחות, אני מלטש אותן, אני מוודא הכל בסדר, אבל זו האסטרטגיה שאני אישית, שי, לא אומר שכל אחד צריך לעבוד כמוני, אוהב לבצע, כי אני מבין שלחץ זמן זה אחד מהדברים הכי מבאסים, במיוחד בשאלה פתוחה. למה? אחי יודע. דווקא כשאתה הכי לחוץ בזמן, אתה עושה, לפחות אני, את הטעויות הכי מטומטמות. אני מגיע לשאלה של לחשב פחת לשנה, אחי. פחת לשנה על רכוש קבוע, זה חלקי זה. עשר פעמים לא יוצא לי. אני שואל את המנחה, הוא אומר לי, אין טעות בשאלה. לא יוצא לי. פתאום אני קולט שמרוב לחץ לא שמתי לב שזה לא אחד בינואר, זה אחד בפברואר, יור! שרפתי על השאלה הזאת עכשיו עכשיו דקות. לך תחזור עכשיו לשאלות הפתוחות. אז זה גם תלוי אגב בנטיות הלב של אדם, יש כאלו שהם יותר ככה, אני קורא להם קיבורגים כאלה, שאומרים, עזוב, יאללה, שרפתי זמן על השאלה הזאת, עזוב את הארבע נקודות כרגע, נמשיך הלאה, אבל אני לפעמים נתקע מנטלית על שאלות, קשה לי, לא בגלל הרצון לציון מושלם, אלא פשוט כזה, אתה אומר, יואו, חבל, ותמיד יש את הנקודה של מתי לחתוך את ההפסד, זו שאלה מאוד גדולה גם בעולמות של השקעות וכן הלאה, ולכן אני אומר, כל השאלות הפתוחות, אבל אם אני מסוגל נמוך, לא למצות את כל השעה עליהן, לא, חצי שעה, ואז. הולך על כל הסגורות, הכל בסדר, נשאר לי זמן, חוזר אחורה, משייף, ברוך השם. אל תשכחו שהפתרון או המענה לשאלות הפתוחות ובדיקתן, זו בדיקה רכה יחסית. זאת אומרת, בגלל שאני יודע שבשאלות הסגורות אין בכלל משקל הדרך, אז בשאלות הפתוחות, כל עוד לא עבדתם בחוסר היגיון, כל עוד זה לא copy-paste, הבדיקה בזהירות רבה, אני אומר, היא רכה יחסית. אני מסתכל על הפרשנות האפשרית שלכם, אני מסתכל על עוד זוויות ראייה, לפעמים לא תסכימו איתי, לפעמים כן, וגם אם קשה לקבל בכל השאלות הללו 12 מ-12 או מה שזה לא היה שם, עדיין לקבל 10 מ-12, 9 מ-12, זה מחזה סופר דופר שכיח. ובאחוזים זה כמובן מצטרף ללא מעט קסם בהקשר הזה. זהו. אז זה לגבי האסטרטגיה מבחינתי, והייתי מתחיל איתן ככל שזה תלוי בי. עכשיו, בואו ניכנס עוד פעם לפה, לקורס נוטס. איפה הייתי, מה עשיתי? כן. בואו נראה אם שכחתי להתייחס לשאלות בצ'אט. האם כל השאלות במאגר הן ברמת הבחינה? וואי, שאלה יפה. שאלה מאוד יפה, אז תודה עליה, גם שאלה יפה של יוליה, רוצה להתייחס. לגבי מאגר השאלות לבחינה, מה שקורה זה, קודם כל, יש לנו את העמודים הראשונים, שבהם מופיעות שאלות שהן מאוד קשות בהגדרה. ההמלצה החמה שלי, ואולי אני גם ארשום אותה פה, נקרא לזה, רק התחלת ללמוד, דלג לך לעמוד 19, נשמה טהורה. למה? כי השאלות הראשונות שמופיעות במקבץ השאלות לדוגמה, אוי, הן שאלות קשות באופן יחסי, הן שאלות עם ניסוח מורכב ופתוח לפרשנות באופן יחסי, שבעבר היו נפוצות בבחינה, עד שלמדנו בדרך של לאו דווקא בדרך של תלונות סטודנטים, אלא בדרך של ניתוח דאטה של תלמידים, שהם בתחילת הדרך ולעיתים ללא אוריינטציה כלכלית, הן שאלות שטיפונת פחות מתאימות. אני השארתי את השאלות האלה, הגם שהן קצת יותר קשות, כי מבחינתי הן שאלות התנסות טובות לסטודנט או לסטודנטית המתקדמת. למקרה של שאלות יותר מייצגות, זה עמודים 19 ואילך באופן עקרוני, זה דבר ראשון, בסדר? זה אחד. מעבר לזה, חשוב מאוד לשים לב באמת שבהמשך הדרך, אם אתם תדלגו, כל השאלות המופיעות בהמשך, גם כשאלות פתוחות, אלא אם כן הן בנושא שירד מפורשות, הן שאלות שהן רלוונטיות. בואו נדלג הרבה קדימה עד שנגיע לשם, אני לא זוכר בדיוק. זה כאילו מחולק לפי נושאים, נכון, נכון המאגר פה. הזה? זה לא, זה לא מחולק לפי נושאים. יש לך אה, מאגר שאלות אמריקאיות, ואז יש לך שאלות פתוחות, ואז עוד פעם שאלות אמריקאיות במגוון נושאים. זה פחות או יותר כמו מבחנים לדוגמה הדבר פה. עכשיו, אה, והמבחנים הנוספים לדוגמה, או השאלות הנוספות לדוגמה, הן כוללות גם שאלות פתוחות עם מענה, שבחלקו המענה גם כולל לא רק את התשובה המלאה כביכול, אלא גם את ההדגש של מילות המפתח הרלוונטיות. בחלק מהמקרים, כפי שציינה יוליה, אני גם דאגתי לציין לאחר המענה טעויות נפוצות של סטודנטים. אני לא תמיד נותן את זה, גם לא תמיד יש טעויות נפוצות בכל שאלה, אבל בגדול זה סוג של extra value לחלק מהשאלות כאן. בסדר? אז זה הכיוון פה. אבל הדרך הנכונה באמת, וזה אני אומר לכם אמיתי, למרות שזה קשה, כי המוח שלנו מתוכנן לעבוד עם שאלות תשובות, לוודא שאתה סגור פרפקט, זה פשוט לקרוא את המחברת וכל הזמן לשאול את עצמך למה. ואם אתה לא יודע לסמן ולסנן לעצמך את התשובה בנשמה, תשאל. תשאל אותי, תשאל חברים, תשאל את גוגל, לא אכפת לי, אבל תשאל. כי אם אתה לא יודע למה אני צריך להכיר בהוצאות על חם, אם אתה לא יודע למה פחת מתחיל במועד שבו הנכס זמין, ולא במועד שבו הוא נרכש, אם אתה לא יודע למה למלאי יש השפעה על עלות המכר ועל הרווח הגולמי, אם אתה לא יודע למה הוצאות פחת רושמים כהתאמה חיובית לתזרים המזומנים מפעילות שוטפת, כל הדברים האלה, ואחרים, רבים וטובים אחרים, הם ערכים שאתם ודאי תחשפו אליהם כשאתם פותרים שאלות וכולי. אם אתם תדעו לענות על השאלות האלה, של למה אני עושה מה שאני עושה, למה צריך את האינפורמציה הזו, למה זו דרך החישוב, אני אומר לכם שגם בלי המעבר על השאלות לדוגמה, אתם תהיו מכוסים ל-95% מווריאציות השאלות שאני יכול לשאול, כשאלות פתוחות, כי זה הכיוונים שלהם, גייז. אז זה תמיד נחמד לנסות ולראות אם קלעתי, אבל זה הכיוון הכללי. וזה בעיקר חשוב, חבר'ה, כי בהרבה מקרים חבר'ה פותרים שאלות פתוחות. אומרים, שייקה, תקשיב, הצלחתי להתמודד עם השאלות הפתוחות, אלו שאחרי עמוד 19, אבל לא יוצא לי כמוך, הניסוח הוא לא בדיוק אותו דבר, אני מרגיש שהעומקים הם לא אותם עומקים, וכן הלאה. זה בדיוק הקטע. אני לא מחפש את התשובה המושלמת. אני מחפש, לפחות לא לטובת 11 הנקודות הראשונות מתוך ה-12, כן? תמיד אתה יכול להיות כזה על צ'ופצ'יקו. אבל אני לא מחפש לטובת 11 הנקודות מתוך ה-12 להיות על קוצו של יוד בהיבט ניסוח. לא קל וחומר שאפילו חלק מהסטודנטים, עברית היא לא שפתיים שלהם, זה לא האישו. האישו הוא, האם סטודנט יודע על מה הוא מדבר כשהוא עושה דברים? אני יכול להגיד לכם, אולי הסמסטר זה יקרה לי פחות, אני מאוד מקווה, אבל סטודנטים שלי מכירים את זה, שאני שואל שאלה פשוטה, במבחן, כמו האם בחברה כשהנכסים גדולים, זה אומר שההון העצמי גדול. וסטודנטים אומרים לי, כן, כי נכסים הם הון עצמי. ודבר כזה, אם זה מה שאתה חושב עכשיו, אל תיגש למבחן. אל תיגש, למה? למה שאני אבדוק אותך סתם? אני אמנם לא מקבל איזה 20 שקל, אבל בוא נחסוך את הכסף לאוניברסיטה ולך את מפח הנפש. אם אני אומר לך בטענה במבחן, בשאלה פתוחה, רואה החשבון טוען שאין לרשום הכנסה, שכן, למרות שהשירות כבר סופק על ידי החברה ללקוח, המזומן טרם מתקבל. ואם אתה אומר כן, הטענה נכונה, אל תיגש למבחן. כי אם אתה לא יודע מה ההבדל בין הכנסה לפי עקרונות חשבונאים, אחד מהמושגים שדאגתי להדגיש במידה המשמעותית ביותר לשיעורים הראשונים, וגם זה יש לזה אימפקט בהמשך, לבין המונח כניסת מזומן, אתה מבין? זה המקומות שאנשים באמת... יש להם את הנפילות הגדולות. עכשיו, אני יודע שחלק גדול מהסטודנטים ששואלים אותי את זה כרגע, שואלים את זה למטרות הצטיינות, ככה אני מעריך, אולי אני טועה. אבל חשוב לי, בגלל שהשיעור הזה משרת את כולם, להבין שיש הבדל עצום, גם בהיבט הבדיקה, בין התפלפלות על קוצו של יו"ד כדי להיות סופר מדויקים, לבין המקום העיקרי של ההבנה הבסיסית של המושגים והעקרונות, שבעיקר אותו אני מחפש, במסגרת המענה לשאלות פתוחות חבר'ה. סופר חשוב פה, בסדר? אגב, אני יכול להגיד יותר מזה, 99% מנכשלי הקורס, ואין רבים כאלו, אבל מבין האלו, נניח, כמה אנחנו במחזור? נניח 150? אני מעריך שעשרה יכשלו. שוב, סטטיסטית היסטורית, כל מחזור הוא אחרת, ועכשיו בכלל עם המלחמה, השם ישמור. אבל אם לרגע אני מדחיק את הדבר הכל כך קשה הזה שכולנו עוברים, ומסתכל בצורה סגורה, על האוכלוסייה שלו, שחוותה בצורה פחותה את הנזקים האיומים שלנו הסמסטר, אז אני אומר, נניח מתוך 150 סטודנטים, עשרה ייכשלו, 12 ייכשלו. אני אומר לכם שמתוך ה-12, 11 הם אלו שכותבים שטויות. כן, מה, זה נכסים, זה ערון עצמי. מי שלומד טוב את המחברת, את המטלות, ומקנח במאגר, אין סיכוי שיגיד שטויות כאלה. עכשיו, אני אומר לכם דוגרי, אני רוצה לספר לכם סוד, לא יודע אם מותר לי. ספר, רק פעם אחת. כשבחינה מקבלת ציון גבולי, בסדר? לא רלוונטי לחובבי המאיות מביניכם. אבל כשמבחן מקבל ציון גבולי, ציון עובר זה 60. כשמבחן מקבל ציון גבולי, אז הוא עובר לבדיקה נוספת. בסדר? על ידי מנחה אחר. כשהמבחן הזה עובר לבדיקה נוספת, מה נראה לכם? שיחשוב מנחה אחר, שבכלל אין לו לא אינטרס, אני נניח אוהב אתכם וזה, יש לי כאן את אחי וזה, אבל מנחה שבכלל אין לו לא אינטרס, להפך, הוא רוצה לפגוש אתכם בקורס חוזר זה עוד כסף, אני סתם כמובן מגזים, זה לא נכון, אבל כשהוא רואה משפט כמו, הכנסות זה רק כסף שנכנס, או אם הנכסים גבוהים, אז ההון העצמי גבוה, או מזומן, הוא בעצם הון עצמי. איך אתם רוצים שהוא בכלל ייגש לערעור שלכם? כאילו, what a flip. בסדר? זה אוטומטית צובע, אתה מסתכל על המבחן כשאין הצדקה, ל... ככה אני מאמין, כן? כל מנחה בודק אחרת ואני לא יכול להתערב בשיקול הזה, אבל באופן כללי אני תמיד מאמין שאם מבחן מסוים הוא גבולי יחסית, מה זה גבולי? נניח 56, אז אתה צריך להסתכל על כל המעטפת ולהגיד שנייה אחת, אפילו אגב אם לפעמים זה 52, תלוי לא בהתפלגות, מסתכל על כל המעטפת ואתה אומר, באופן כללי, האם זה בן אדם שאני מרגיש בסדר אם לשחרר איתו לעולם הפתוח? עם ידיעה שהוא למד חשבונאות באוניברסיטה הפתוחה, או أو... שזה זוועה, כי הוא יבוא למעסיק שלו ויגיד, מה, יש לנו מלא מזומן, יש לנו מלא הון עצמי, מה הבעיה? בסדר? אז זה הדבר המרכזי. אז אמרתי מלא דברים, ונקווה שענית על חלק מהדברים ברנט האסוציאטיבי הזה. י"ל שואלת, האם נקבל ציון לפני פתיחת הסמסטר הבא? תזכיר לי מתי נפתח הסמסטר. בדרך כלל אתם מקבלים ציון תוך עשרה ימים. ואני לא זוכר מתי נפתח הסמסטר, לדעתי סוף מרס, תחילת כסלו, לא? אני לא בטוח כבר, הכל מתבלבל לי. 22 במרס, כן, זאת אומרת, חודש יש לנו. אה, בעצם מתי את נבחנת? 17 במרס? לא, אז לא בטוח. לא בטוח, אבל נראה מה יהיה. בדרך כלל מה שקורה זה שאת נרשמת, עושים לך כזה פרצופים, כי את על תנאי ודי די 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 דים, ואז כשאני משחרר את הציון, אז זה מתיישר, ואם לא, צריך לפנות למזכירות ולהסדיר. כי אני לא יכול להבטיח שבתוך חמישה ימים הכל נבדק, זה מאוד תלוי במספר הנבחנים. אם יבחנו מעט, מאוד אפשרי. אם תהיה רוב ההרשמה למועד הזה, כנראה שלא. בסדר? לכן בדרך כלל, ממליצה להירשם למועד הראשון למי שזה דחוף לו, אבל שוב, אני מאמין שהם פתרונות. כן, אני... יש לי שאלה, אני מרגיש שאין יותר מדי מידע על איתנות החברה בעצם, כאילו כשקראתי בה, שאין מידע, כאילו כשעשיתי את מטלה 16 בעצם, התחלתי להסתכל על ההבדלים בין איתנות החברה לבין ההשוואה השנייה, אני לא זוכר, זו הייתה שאלה שלוש שאני חושב, נזילות, לא? נזילות, נזילות, כנראה, כן, יותר מדי, זה בכוונה לא הרחבתי שם. אם אתה רוצה הרחבה, יש לך קצת הרחבה במחברת הקורס הישנה ק שתיתן לך יותר... נכון, כל... משם הוצאתי את המידע. נכון, משם כאילו קראתי יותר. כן, נכון, אז... אבל מן הסתם במבחן, נושאים שנזכרו מאוד בקצרה, רמת הידע הנדרשת עבורם תהיה קצרה בהתאם. יותר ברמה של uh, טענות נקודתיות, שקל מאוד להפריך או לשלול, או דברים מן הסוג הזה, ופחות הסברים חובקי עולם על המשמעויות. אוקיי, okay, כששאלתי אם השאלות הפתוחות יהיו דומות לשאלות 16, למטלה 16, לא התכוונתי כאילו... בנושא, אלא התכוונתי בתוכן oh. שלה, שזה הסגנון, זה, זה מה שיהיה פחות או יותר, נגיד כמו אה, נזילות אל מול איתנות, אה, דוגמאות, דברים כאלה. נכסים שוטפים או לא שוטפים, נכסים מול הון, למה מלאי עושה ככה ולא אחרת, כל דבר אפשרי, כן. ספציפית במטלה 16, התייחסנו בעיקר בעיקר ליחסים הפיננסיים הבודדים שנזכרו. ובעוד שזה היה נושא שהיה מאוד נפוץ בעבר, בשאלות פתוחות, בשנים האחרונות אנחנו בהרבה יותר מיקס אנד מאץ', כי מה שאנחנו הבחנו בתור בוחנים זה שאם נוצר מצב שבו אנחנו משאירים, ויש היגיון בזה אגב, שלכאורה רק את החלק האנליטי השוואתי בין חברות נשאיר לשאלות הפתוחות, הסטודנטים סטודנטים לא לודים לא כלום על התיאוריה ביתר הנושאים הבסיסיים והם באים לקורסים כמו ניתוח דוחות כספיים והערכת שווי חברות ואומרים לה המנחה שם, שהיא גם אחראית תחום החשבונאות באוניברסיטה הפתוחה, <laughs> מזומן זה הון. <laughs> ואז היא יצאה שואלת אותה, מי שיבד אתכם חשבונאות? <laughs> הכל נבל על כתפיי המאוד äh, לא שריריות בשלב הזה של חיי. אז äh, זהו. זו הסיבה. הייקר. <laughs> כן. <ל> <laughs> <ל> <laughs> <אם>, אם אני עכשיו מתרכז, אני רגע משאיר את השאלות הפתוחות בצד, אני מתרכז עכשיו רק בשאלות חישוביות, אני בכלל לא מדגיש את זה. אני, מעניינת אותי רק השאלות החישוביות, שהן בטח מופיעות בשאלות האמריקאיות, נרסם. <אח> האם מספיק לעבור על כל חוברת הקורס שפתרנו במהלך ההרצאות, חמישה מפגשים, פלוס כל הממ"לים? אני מדבר רק על החישוביות. אם עברתי על החוברת הקורס, פלוס כל הממנים, האם אני יודע לפתור את כל השאלות החישוביות בלבד שיש במבחן? זו השאלה שלי. או שעכשיו יתחילו להמציא לי חרטות, בארטות, מרטות. שאלה יפה, לא ציפיתי לזה ממך. אני אגיד את זה סליחה, אחי. אין, עריפות החומר גם עליי, אחי, אתה לא מבין. בקיצור, שאלה באמת טובה, חשובה. אבל המענה לה, כיאה לפוליטיקאי שאני, הוא מענה אינדיבידואלי. כלומר, בשפה גסה ובגדול, התשובה היא כן. אם אתה מבין את התהליך, מבין את המטריה, זה המספר, משם אני מוריד, לזה אני מוסיף, זה הרציונל, טק, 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 בסוף... לזה אנחנו... אני מחווה את אנחנו כן במערכת די סגורה של הגדרות, אבל אני נזהר מלהגיד את זה, אחי. למה? כי אם אני נותן לך הגדרה שמורכבת מארבעה רכיבים. ובשיעור פתרנו תרגיל לדוגמה, שבו הנעלם, סתם זורק, בכוונה בצורה גסה, שהנעלם הוא ברכיב השלישי מבין הארבעה. ובשיעור, או במבחן, נושא תרגיל אחר, שבו הנעלם, ה-X הוא במקום אחר במשוואה. אתה תתפלא לגלות, אבל עבור חלק לא מבוטל מהסטודנטים, טרפתי את עולמם. ממש, כאילו, יצרתי להם כאן שאלה שבחיים לא נלמדה, לא הוצגה ואין שום דרך לפתור אותה על בסיס החומרים. ולכן אני אומר, המבין דבר מתוך דבר, ולא ברמה של פיתוח משוואות מתמטיות מטורפות, אתה מבין את כוונתי. אז מחברת, פיקס על הפוקס, פלוס מטלות, יופי. אבל למי שלא מהתחום, למי שהוא לא כמותי, למישהו שרוצה מאה, כי פתאום יהיה איזה ניסוח מעצבן, ואז הוא יגיד, שי, אתה נבלה, אמרת לו לא לפתור מהמאגר, והיית ראיתי שם אחרי זה שאלה דומה, ואיך הוא יפתור אותה בקלות. מבין את הכוונה שלי? ובמובן כן. הזה כן כדאי לנסות להתאמן ככל הניתן, גם על שאלות מאגר במיפוי. הייתה שאלה אחת באחד המאמנים, שאמרת לנו לחלץ את ה-X, שש... ששאלת בעצם משהו אחר, אני זוכר את השאלה כזאת. כן, אתה מבין, אז אם צריך את ה-X במקום אחר, אז אם אני פה... השאיפה היא כן לייצר מבחן שהוא הוגן לא רק בסמסטר הזה, אלא גם בכלל, ואת העגינות אנחנו שופטים פחות על פי תחושות סטודנטים, זו גם הסיבה שהפסקתי שהפת... להיות בקבוצות סטודנטים. כי אחרי מבחן, אהה, כולם כאילו, כאילו בשוק ה... לא רוצה להגיד שוק, זה נשמע כאילו אני מכליל את אנשי השווקים. ואז אתה מקבל את ההתפלגות, ואתה רואה שזה לא כזה עליה מטורף בסדר, מתמודדים עם הכל. אבל זו הכוונה. טוב, אני מקווה שהמענה הפוליטי קורקט הזה היה נכון, אבל זה באמת מה שאני מאמין בו, אתה מבין? אני כבר נתקלתי בסטודנטים מכל מיני גוונים, ומאוד קשה להכליל את הטענה שאומרת, וואלה, אם למדת הכל, אתה מוכן. כי באמת יש סטודנטים שהם הם בטירוף, הם ממש רואים משהו שזז להם מצד לצד, אפילו לפעמים זה עניין של, לא רוצה להכליל, אבל אם זה אפילו לקות למידה, משהו זיכרון צילומי או אסוציאטיבי בסדר הופעת הנתונים, אתה יודע, אז קשה לי לשפוט את זה בצורה שהיא מאוד ככה מלאה לכולם. בגדול, כפי שאני רואה את זה, ואני מדבר מפוזיציה כמורה, או אחרים גם רואים את זה, מתוך קורסים ומבחנים אחרים ברמת קושי גבוהה שהם עשו. חלק לומדו גם תארים בתחומים שבהם תמיד הם מקבלים, לא יותר ממסגרת כללית, וברור שהם צריכים להסיק ממנה. זה הכיוון. זוהי תשובתי החלקית. עוד שאלות מעניינות? לא התחלתם ללמוד, הי הנקניקים. לא התחלתם. אתם רק עכשיו יושבים. לומדינו. לומדי. זה לא יפה להחליט, זה לא יפה מה שאתה אומר. לופה. למה לא יפה? כולם אמרתי שלא למדתם. אמרתי שאין לכם לב טוב, שאין לכם כישרון רב, שאין לכם אב... עולם. זה לא מי... נכון. תגיד, יש לי שאלה, אני בקבוצה של אורית, ואני מאוד אוהבת את הגישה שלך, היא מאוד נוחה לי ומאוד נעימה לי, אורית קצת יותר קשוחה, ו... אה, וזה יופי גם, כן? אורית יותר אבל... מקצועית, אורית יותר מקצועית. אני תמיד אומר, איזה מזל שיש לי את אורית, את יודעת, זה כמו המערכות היחסים הזוגיות האלה כזה, שאחד הוא ליצן ואחת היא מתקתקנית טק וכאלה, אז ככה מערכת היחסים. אני ככה האיש הפשוט, באמת אולד סקול, באתי מאור יהודה, לא, לא יודע הרבה, אבל <מח> אני יודע לדבר. באה אורית, מקצועית, רמה גבוהה, באה מיישרת אותי יפה. אז, זה עניין של סגנון, כל אחד מתחבר למשהו אחר, משנינו מבוצע באמת, כמו שאת אומרת, המאמץ מכל הלב, שבסוף התכנים העיקריים, שזו המטרה, חשבונאות למנהלים, יוקנו בעזרת השם, אבל בטח היה לך המשך מסוים לשאלה, רק רציתי להתייחס, אני איתך. תודה. כן, יש איזו שאלה שהיא נתנה, ואיך שאני לא מנסה לפתור אותה, אני לא מגיעה להבנה הזאת. השאלה, לשלוח את זה אולי דרך הפורום? עדיף להעלות את זה דרך הפורום של אורית. אני אבקש ממנה להעיף מבט אם היא יכולה. אם זה יהיה משהו שמאוד מטריד את מרוחתך, אני גם אנסה להסתכל אם לא תקבלי מענה בזמן. אבל עדיף דרך הפורום של אורית, כי למנחים יש כמובן חופש אקדמי להוסיף שאלות משלהם. ונראה לי יותר הגיוני שאם מנחה מעלה שאלה, אז ההתייחסות תבוצע מצידו. אוקיי, okay. תודה. נמצא איתנו עכשיו על הקו אוהד קלמפרץ. הלו. <laughs> אז גם אני מהקבוצה של אורית. יש לי איזושהי שאלה ממבחן של 2019, שאני... הייתי שמח אם נוכל להתייחס לזה. בשמחה, את... רוצה להציף לי אותה? כן, יש, יש בעצם על פיצול מניות כל מיני משפטים, כשממה שאני רואה התשובה הנכונה למשפט זה שפיצול מניות עלול לפגוע בחלק מבעלי המניות. שאני ממה שהבנתי, פיצול מניות בעצם משאיר את אותו שווי מניות, אז אני מנסה להבין למה זה מה שנכון, בבחינה של 2019. תודה רגע. תודה רגע. אני יותר מוטרד מהשאלה, למדנו פיצול מניות? זה מה שאני אומר, נשמע לי מוזר. לא למדנו פיצול מניות. לא למדנו. אנחנו למדנו, כאילו עם אורית היה לנו שאלה על פיצול בסדר, אשאיר לכם את הידע. לא, זו שאלה כללית של פיצול מניות, אבל לא אותה עמקנו יותר. בסדר, אשאיר לכם את הידע. תגיד, תפתח תבנה את המאגר של המבחן, תראה איך יש שאלה על זה, נו, אין לה. אה, לא, בסדר, אבל אני אומר, כאילו, בוא נראה, אני רק מוודא שלא במקרה אני זוכר משהו לא נכון, בוא נסתכל רגע על המניות, על סוגי השאלות, דקה. אני עובר על זה פה. הפרטת מקיות זה, מה זה, עשיתי קודם הכח ואז מניות? לא, עשיתי פה. מימוש כתבי אופציה, הנפקה, לא, לא עשיתי על פיצול מניות. גם לדעתי לא עשיתי על מניות הטבה, שזה גם... נושא שבעיקרון קיים, אבל לא נכנסתי פנימה לדעתי. בטח שגם אותו למדנו. גם זה לא היה. בקבוצה של אורית כן למדנו גם זה וגם זה. אתה מבין? זה מקצועיות, אחי. זה מקצועיות. אני בקושי הספקתי לתת כמה דוגמאות להנפקות פשוטות, וזהו. איזה כיף שהיינו עם שי. אורית מספיקה לתת לך גם עוד ידע לחיים, אתה מבין? זה ההבדל הבדל. אין בעיה. אם זה נקשר לכם. אני אומר כל החבר'ה שאיתי, אל תתבאסו. זה כמו פול גנטי, בסדר? אתה לא בוחר. למה חיים נראה כזה חתיך, ואני נראה כמו כאילו נפלתי לזה לתוך ביוב? זה פול גנטי. אז ככה אתם, אמנם לא פול גנטי, אבל אתם נפלתם בהגרלה הלורית והרווחתם עוד ידע. סטודנטים שלי, על כמה סוגיות שאולי הם לא, לא הראינו אותם כהעשרה. <עוד, <עוד, עוד שאלה. דוח על שינויים בהון, האם הוא שווה לדוח ייעוד הרווחים? Uh, לא, בכלל לא. דוח ייעוד הרווחים, אגב, לדעתי אנחנו גם לא הצגנו, זה גם העשרה, אם אני זוכר נכון. Uh, זה דוח שכל המטרה שלו זה לחשב את העודפים. יוצאים מהעודפים ההתחלתיים, מוסיפים את הרווח ומורידים דיבידנד. לראות כמה יש שם ברווח, בעודפים. דוח על שינויים בהון כולל את כל ההשפעות על ההון. הון מניות, פרמיה, עודפים, כתבי אופציה ועוד סעיפים שלא נלמדו הסמסטר. אז זה ההבדל. בסדר? רגע, ולמעשה ככה אתה רוצה שנענה על שאלות בצורה הפשוטה הזאת, כמו שענית עכשיו? שאלו שאלה פשוטה. אתה מכניס את עצמך לדיוט. לא, שאלו שאלה פשוטה. לא, אתה עונה על זה בקלילות כזאת. זאת אומרת, אני ממש 16 התחרבשתי. האם דוח על השינויים בהון שווה לדוח יעוד הרווחים? לא. דוח על השינויים בהון כולל את כל השינויים בהון, לפי רכיבים א', ב', ג', ד'. דוח יעוד הרווחים, ששוב, אצלנו לא נכנסנו אליו לעומק, מטרה שלו זה רק להראות את השינויים בעודפים הרכיבים הם ב', ג', ד', ה'. זו <אז> שאלה שהיא מדי קטנה uh, לשאלה פתוחה, דרך אגב. <אז> אבל שאלו, אז עניתי. עושה לי רן קלימי, הוא מוכר לי, כאילו למד איתי קורס אחר. נראה לי זה, זה מסתנן, הקורס. אוקיי. אגב, אפרופו בחינות 2019 אחורנית, באופן כללי, למרות שאני מעריך את הרצון שלכם לפתור, ואולי חלק מכם כבר סיימו לפתור את כל המאגר ולכן הלכו לשם, הן בחינות שבזהירות רבה אני אומר פחות רלוונטיות. ‫הגשו אליהן במסורה, ורק אם אתם חייבים. בשלב מסוים אני כנראה אמחק אותן, שאני ארגיש מספיק בטוח בכך שיש לסטודנטים מספיק חומר לתרגל מהמאגרים והמטלות, אבל אפילו הייתי ממליץ למי שבאמת נגמר לו החומר לתרגול, לפתוח מטלות אחורנית, מלפני השנה, הסמסטר הנוכחי, ולתרגל אותן, מאשר לפתור מבחנים מאוד ישנים, כי בהם יכולים להיות גם אלמנטים שהם פחות מייצגים מבחינת ניסוח. Um, זהו, ראם אומר, רגע, ראם אומרת, נראה לי אם זה נכון את התמונה. ראם אומרת, זה ראם אומרים, נכון? ראם או רים? אני לא יודע, אני לא... רים. רים, זהו. אז רים אומרת, שייקה, לך תכין קפה חדש, אני מסכים. לא רק קפה חדש, יש לציין, שהיום אימא שלי הכינה נוקידס. אתם לא מכירים? מאכל טריפוליטאי, חפשו בגוגל, זה לא נראה טעים בגוגל, אבל זה, זה מאוד טעים, וזה כאילו פסטה, אבל כאילו יען חצי מיוקי כזה, אבל של טריפוליטאי. אז זה מומלץ בחום, ותעדכנו אותי בתמונות, אם תכינו גם, נראה לאיזה, לאיזו רמה תגיעו. <אז> אבל בואנה, זה מטורף. אתם רואים את ההבדל בין הסטודנטים של אורית לסטודנטים שלי? הם הולכים לפיצולים ואיזה רכישה במאופח, ספינופים וזה, אתה מבין, חיים? סטודנטים שלי, מה? הון עצמי זה מזומן? קטע? כן. Yeah. אתה yeah. כל אחד והמזל שלו, חיים. תלמד, זה החיים. זה החיים. כמובן מוזמנים ממשהו דברים, אני רואה שכבר מתחילה נטישה המונית ובצדק. כמה מכם אגב, אם אני אריץ כרגע סקר קצר מקרב מי מכם שעדיין לא התנתק, הייתי רוצה להריץ סקר קצר מבין 37 או 30 הנוכחים שעדיין בחיים, אם אתם יכולים לחכות לי דקה, כמה צפויים לגשת במועד הקרוב. אולי אני יכול לראות את זה גם בסטטיסטיקות, אבל חצי שנייה נעשה איזה פול קצר. הנה, חדש. אז חכו חכו, אני עושה סקר מסודר, אני טכנולוגי. כמה ניגשים, או רגע, האם אני ניגש לבחינה במועד הקרוב? סימן שאלה, וזו כמובן גם תהיה השאלה. זה מ-1 עד 4, נכון? יום שני. כן, כן, יום שני. התשובה היא כן, ניגש ביום שני. אה, מתלבט, האם נגשת ביום שני? איפה אני ואיפה הבחינה? זהו. סייב. ופול ולאנש. אבל לאנש. בואו נראה מה, מה אתם אומרים. סמנו, סמנו רבותיי. בואו נראה אם הגיע לפה מישהו ש... וואו וואו, כל מי שהגיע, וזה הגיוני אגב. הגיוני מאוד שכל מי שהגיע... ושיריין מזמנו, מזמן השבת הקדוש שלו, לטובת הפגישה פגישה וולונטרית, אתם רואים? זה אשכרה וולונטרי, אשכרה לא אמרתי לכם, כמעט אמרתי לכם, אל תבואו. נכון, וולונטרי, זה לא של האוניברסיטה, זה וולונטרי. איפה הפול? איפה הפול? איפה זה לא אליי, נכון? הדיון... השאלה היא... כן, אני מביא עם עצמי דיון, שאתה יכול להיות שותף לו. איפה הפול? איפה אני מוצא אותו? אה, לא, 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 נשלח אליך אפול? אוי אוי אוי, טוב, לא נורא. טוב, טוב, לא חייב, אני אגש לזה הבא. אבל לא נורא, אני אגש לזה הבא anyway. אני כבר קיבלתי את תוצאותיי, ובאמת למעט מתי מעט, 31 מתוך 34 משיבים עד כה, ניגשים במועד הקרוב, 91 אחוזים. so, שיהיה לכם בהצלחה. אחי שואל, אייצ'י, האם אפשר בכלל להתלבט? יש אפשרות לשנות בדקה ה-90? אני לא זוכר בעל פה את נהלי האוניברסיטה, אני גרוע במנהלות, אבל uh, בגדול לדעתי אפשר לבטל עד שלושה ימים או יומיים, לא זוכר כמה לפני הבחינה. Uh, אם אתה מבטל יותר קרוב לזה, אז מחייבים לך את מועד הבחינה, ואם אתה צריך מועד נוסף זה עולה איזה 160 שקל, לא יודע בדיוק איך זה עובד. אבל בגדול, uh, אם אתה לא יכול לגשת, מסיבה כלשהי כן שווה לעדכן, בסדר? בכל מקרה, גם אם זה יום לפני, כדי שבמערכת יהיה תיעוד מראש שלא ניגשת, ואז חלילה, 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 במידה ונידרש לאשר לך מועד חריג, שזו פרוצדורה שהיא כן מקובלת, אז נוכל במסגרת השיקולים לראות בהיסטוריה שבאמת לא ניגשת וכולי, זה עושה קצת שכל בהקשר הזה. אז זה ה-end-pull, וזה ה-share results בהקשר הזה. זהו, אז אני רוצה אה, בנימה זו, אני לא בורח אגב אם מישהו רוצה להמשיך להישאר איתי ולשאול משהו בצורה שהיא לא מוקלטת, אה רגע שנייה, האם אפשרי לבדוק, לתעדף בדיקת מבחנים לאלו שצריכים להירשם לסמסטר הבא, כי זה קריטי לנו, שואלת רים, לא נראה לי שתהיה לך בעיה להירשם על תנאי והבחינות תיבדקנה די מהר, אם את ניגשת במועד הקרוב, מי שניגש במרס, אז אה, נראה. Um, זהו. אז uh, אני אשאיר, אני אשאר כאן, אני לא בורח, uh, למי שרוצה לדבר איתי קצת מחוץ להקלטה, אבל אנחנו את החלק המוקלט הרשמי של המפגש נעצור כאן. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. אני מאחל לכם הצלחה גדולה מעומק ליבי, ושיהיה לכולן סוף שבוע שקט, נטול בלאגן. GD. Bye. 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 Bye.